אנחנו נמצאים עכשיו בתוך ימי בין המצרים, סמוך לזמן חורבן בית המקדש. חז"ל אומרים שבית ראשון הרב בגלל שהיו בו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ואילו בית שני הרב בגלל שהייתה בו שנאת חינם. בגמרא כתוב שבזמן בית שני הייתה תורה, היה קיום מצוות, בכל זאת הרב הבית בגלל שנאת חינם. אנחנו מבינים מכאן את המשמעות, כמה חמורה בעיני הקדוש ברוך הוא שנאת חינם. בתלמוד ירושלמי במסכת יומא כתוב שהחורבן של בית שני כמובן הוא יותר גרוע. אנחנו רואים שבית ראשון חרב ואחרי 70 שנה נבנה בית שני. ואילו בית שני חרב, כבר זמן הגמרא זה היה כמה מאות שנים. אנחנו רואים שלא נבנה הבית. ממשיך הירושלמי ואומר דעה אחרת, שבאמת שנאת חינם זה לא יותר גרוע מעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל בבית ראשון, שהם חטאו בעבירות החמורות ביותר, הם חזרו בתשובה. ברגע שהם חזרו בתשובה, אז אין סיבה יותר לחורבן, נבנה בית שני. אבל אחרי בית שני לא עשינו תשובה. את זה אומרת הגמרא בתלמוד ירושלמי, שנכתב לפני כ-1500 שנה. ועד עכשיו בית שני חרב ועדיין לא נבנה בית שלישי. זאת אומרת שעדיין יש בינינו לצערנו הרב שנאת חינם ולכן חז"ל אומרים כל מי שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו. למה? למה כאילו נחרב בימיו? בגלל שהסיבה הגלות לא באה סתם, החורבן לא בא סתם, זה בא בגלל סיבה. הסיבה שהייתה לחורבן לצערנו עדיין קיימת. ולכן, מה שהתפקיד שלנו כרגע הוא כל אחד ואחד להשתדל באמת לעקור שנאת חינם מתוכנו, כדי שאנחנו בימינו נזכה לגאולה, כמו שאומרים חז"ל, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. המשמעות להתאבל על ירושלים זה לא רק כל מנהגי האבילות והתעניות, מעבר לזה, גם ללמוד את הלקח, ואז כשאנחנו מתקנים, אנחנו נזכה לראות בשמחת ירושלים.